ושלום לכולם, כאן איתכם סטנלי, והיום אני אראה לכם את המודים שלי, ובדרך אנחנו נשחק survival. טוב, יאללה בואו נתחיל. אני התחלתי לבנות פה בגיים מוד בינתיים, כזה בלי לרמות, בית, ואני בינתיים רוצה לבנות לי בית. שנייה, אני רק אקח אדמה. אוי, איזה דפוק, שכחתי שאפשר לעשות אותה. לא. כן, אני רוצה... אוי, מה זה קרה? וואו. טוב. קצת... מה זה? אוי, יופי. קצת לאגים היו. 1, 2, 3. תסתכלו איזה יופי, איזה יופי, גם התקרה עשיתי כזה חצי. אני חולה על הרצפה הזאתי, קטלני, אני חושב שזה קטלני. אבל לא יודע מה נעשה עם החצי האחד. אני לא יודע כאילו מה אפשר לעשות איתו. 1 ו2 ו3 ועוד אחד. אוי, די להשתגע כבר, חבר. 1, 2. אני לא יודע מה קורה תמיד לחבר שלי, אבל תמיד כשאני מצלם, החבר שלי, תסתכלו איך הוא נהיה, תסתכלו. רואים? אז כאילו, הופה. מה זה? אוי, מה אתה מסתובב לי שם? כאילו, קשה לי גם עכשיו לבנות, וכשלא היה לי תוכנת צילום דלוקה, אז הכל היה סבבה. וואו, רואים? מה זה? תסתכלו. עכשיו בגלל זה הרסתי את החלון. 1, 2. אוקיי, אפשר לעשות ככה, כן. ככה, הנה, תסתכלו על זה טוב. ככה, הנה, יופי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. איזה יופי. תגידו. נעשה... פה יהיה הדלת. הנה, אני אקח את זה. אוי, לקחתי בטעות סטאק. ומדרגות, וכאן... נו, למה זה ככה? קרפה! תסביר לי! נו, רואה בגללך, מה אתה מנסה לעלות? זוז, ילד קקה. האדמה אני צריך, יופי. לא רוצה, מה קורה לעכבר המטונף שלי? וואי, יופ. עכשיו אנחנו ניקח בלוק. איזה בלוק? אוקיי. הנה. 1, 2. אוי, נו, מה זה? יואו. טוב. עשיתי עכשיו נכין דלת. הנה. 1, 2. יופי. עכשיו צ'סטים. אנדר צ'סט. מיטות. פחם. וזה. אוקיי. 1, 2. וואי. 1, 2. אנדר צ'סט. אוקיי. כאן יהיה ככה. 1. זה ככה. 1. אוקיי, יפה כזה, יופי. עכשיו עכשיו נראה לכם את המוד. שכחתי מהמיטות, אני יודע. תסתכלו. אני הורדתי מהאתר, אם אתם רואים, אני לא יודע, אחר כך אני אשלח לכם את האתר של כל המודים, של איזה גרסות שבא לכם. יש פה בגדים, תסתכלו, משהו קטלני, רצח.
רואים את הבגדים? שמתי עליי? תסתכלו עכשיו. אתם מוכנים להסתכל? איזה מגנוב. תסתכלו מה זה עושה גם. טוב, אני לא אשבור לי את הבית. זה גם שורף בלוקים, תיזהרו. תסתכלו. נכון, כל המצית וזה, שורפים וזה, נכון? אבל תסתכלו את זה. ראיתם? פאף, פאף. זה שורף את הבלוקים. ראיתם? אני יכול גם להרוג את המובים ככה, פאפ. איזה מגנוב זה. ואני יכול להרוג עכשיו במכה אותו. ראיתם? עם היד במכה. אני לא צריך חרב, לא צריך כלום, עם היד. אפילו בואו אליי כולם בגיים עוד אפס, מי בא מי? מה אכפת לי? תסתכלו, כולם, תפוצצו אותי, תסתכלו. לא יהרגו אותי, אין סוף חיים. סוף, מה אתם משגעים לי את המוח? אידרמן, אני צריך חדר פר, אפשר? תודה. מה קורה? יופי. יופי. בואו נראה לכם עוד משהו. זה... כן, זה... תסתכלו. האנשים האלה מאוד מסוכנים. אבל מאוד מסוכנים. הם כמו אני. תסתכלו גם עוד אפס, תסתכלו איזה מהר הם הולכים. אבל הם משגעים לי את המוח. אאוץ'. זוזו. כלבים. אני אשרוף לכם את הביצים. איפה אתה? זה עבלה, זה... מצנח. רואים, אני עובד עם מצנח ומכה. נו, חכה דקה, אני מלקח. טוב, אני ארוג אותם כי זה שגו אותי. בקיץ, יש פה מלא מודים. ואני אשים לה, מי שרוצה את המודים, אני ארשום את הסקייפ שלי למטה בזה. תוסיפו אותי לחברים, תתקשרו לי למטה ששם הסרטון, יעשה את הסקייפ ותקשרו לי, אני אתן לכם את האתר. פשוט עכשיו אני לא יכול לשים את האתר, יש לי איזשהו באג, אני אמור לתקן אותו. אז אם אתם רוצים ממש את זה, תקשרו לי בסקייפ, אני אשים את זה. אני אשים את הסקייפ שלי למטה בסרטון. טוב, ובפרק הבא אנחנו נהיה עכשיו בסורווייבל, אנחנו בפרק הבא נהיה עם סורווייבל, לא נעשה לנו גיימוד, נשיג לנו דברים, לחצוב וכל מיני דברים, ויהיה מלא כיף. מי שרוצה, תרשמו לערוץ שלי, שימו לי לייקים, ולפחות אני רוצה 30, לפחות אם אתם יכולים לשים לי 30 לייקים. אם יהיה לי 30 לייקים, יצא עוד סרטון עם מוד יותר נדיר, ממש נדיר. אני רוצה לראות 30 לייקים, ואני יכול לתת לכם תוכנות של פתיחת שרת, תוכנות, כל מה שבא לכם, כל תוכנות שבא לכם, GTA V, הכל אני אתן לכם, מייקראפט, קונטר, CSGO אני אתן לכם חינם. בקיץ, מה שתרצו, תקבלו. תודה, היה איתכם סטנלי, וניפגש בפרק הבא. ביי ביי.